תודה אדוני, תודה על הדיון החשוב הזה, ואני חושב שזה באמת פצע מדמם בחברה הישראלית. אנחנו מציינים עכשיו 50 שנה למלחמת יום כיפור, וכמו שאנחנו כולנו יודעים, מלחמת יום כיפור התרחשה, הייתה אסון טרגי למדינת ישראל, וגבתה מחיר כבד בגלל שמנהיגי המדינה שבויים בקונספציה. אני חושב שגם בנושא של גיוס חרדים, אנחנו שבויים בקונספציה. למעשה, עד תחילת שנות 2000, היועצת המשפטית של הוועדה סקרה את זה, עד שחברי הכנסת הוכרחו להתייחס לסוגיה הזאת על ידי בית המשפט העליון, פסק דין רובינשטיין. זה לא עבר מתחת לרדאר, אבל הפוליטיקה לא עסקה בזה, כי אי אפשר היה להתחמק מזה. מאז הפוליטיקה מנסה להתחמק מזה, להתעסק עם זה, והיא נכשלת שוב ושוב. כלומר, שוב ושוב החוקים שהכנסת חוקקה נפסלו על ידי בית המשפט, כשכל החוקים האלה בווריאציות שונות, מוועדת טל וחוק טל וגם החוקים שבאו לאחר מכן, שקד וכן הלאה, הניחו הנחת מוצא אחת. לא מגייסים את החרדים. לא הקונספציה, לא מגייסים את החרדים. אי אפשר לגייס את החרדים, ומאחר ואי אפשר לגייס את החרדים, בואו ננסה לגייס קצת עם סנקציות, קצת בלי סנקציות, אבל למעשה נוותר על גיוס חרדים. והשאלה שעסקו בה, ועדיין עוסקים בזה, אוקיי, אז מה יהיה גיל הפטור כדי שהם לא יהיו כלים בישיבות, לפחות שיעבדו והמשק ירוויח מהם, אבל אי אפשר לגייס את החרדים. ופה אני רוצה לומר דבר שבעיניי הוא הלוז של הדיון, ואני לא בטוח שמתכתב עם מה שהרב שי פירון הציג. השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, ופונקציה עד המטרה של הדיון הזה ושל הנושא הזה, זה ביטחון המדינה. זה לא החברה הישראלית, וזה לא שירות חשוב ככל שיהיה במערכות החינוך. זה המדינה צריכה לתת בדרכים אחרות. זה ביטחון המדינה. וביטחון המדינה מושתת היום על מודל צבא העם. תיארה קודם היועצת המשפטית, חברתי מירי פרנקל שור, מהו מודל צבא העם, בהגדרות שונות, וגם אנחנו בוועדת לוקר עסקנו בשאלה הזאת, אבל בעיניי ההגדרה היא אחרת, ויותר פשוטה. מודל צבא העם זה הנכונות של מספיק אנשים לבוא ולהתגייס. בהיעדר הנכונות הזאת לא יהיה צבא העם. לא משנה איך נקרא לו וכמה זמן ישרתו, אם לא יהיו מספיק צעירים שיהיו נכונים להתגייס, לא יהיה מודל צבא העם. עכשיו צריך לזכור, וזה המצב היום, עד היום לפחות, שההתייצבות לגיוס בשיעורים גבוהים, אני מסכים, הנתונים מראים את זה, בחברה הלא חרדית, שיעורי הגיוס גבוהים מאוד, הטענות לכאורה על השתמטות בהיקפים גדולים בכל מקרה, וממילא גם הם לא משרתים, הן פשוט לא נכונות, הנתונים לא תומכים בזה. ולכן הנכונות של רוב מוחלט של צעירי ישראל להתגייס, היא ליבת יכולתנו לקיים את ביטחון המדינה, והנכונות הזאת לא נובעת מסנקציה, מפחד. היא נובעת מרצון להתייצב בשערי הבקום, כשמקבלים צו גיוס, לבוא למבחנים, ואז לבוא ביום המיועד, להתחייל ולשרת איפה שהצבא אומר להם לשרת, לסכן את נפשם בהרבה מאוד מקרים. בלי רצון וולונטרי כזה, זה לא יקרה. ואני חושש, באופן מבוסס, שאנחנו נמצאים בפני פרשת דרכים, או קו שבר, באשר לרצון הזה. כי מה שאנחנו רואים בחודשים האחרונים, הוא התפכחות של קבוצה גדולה מאוד של ישראלים. אגב, ש... הקבוצה הזאת לא נחצית לפי תומכי הרפורמה ומתנגדיה, אלא ישראלים, גם ימנים, חלקם תומכים ברפורמה, שאומרים, אנחנו מבינים שעד היום אנחנו נשאנו את הנטל הגדל והולך על גבינו, כאשר קבוצות גדלות בחברה הישראלית, והרב שי פירון עם הרבה כבוד מתעתע את הסוגיה ואומר, בוא נעזוב את החרדים, נדבר על החברה הישראלית, יהיה בסדר. זה אפשרות. לא נאמר לעזוב את החרדים. לא, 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 לא נעסוק ברק, לא רק בחרדים. אני מסכים, לא צריך לעסוק רק בחרדים, אבל בסוף בואו. הדיון השאלה, השאלה שעומדת לפתחנו היא הדמוגרפיה החרדית, שהיא בשיעורים שמנבאים כבר היום, 1-4 ילדים במערכת החינוך העברית הוא חרדי, 1-4. אני לא צייר כל כך יפה, והמספרים מנבאים שעד 2064 שליש מהישראלים, לא מהיהודים בישראל, יהיו חרדים. אם לא נגייס את החרדים, לא יהיה צבא העם. משתי סיבות. א', הנכונות של צעירים להתגייס תלך ותפחת, ושום סנקציה
לא תכריח אותם להתייצב בבקו"ם ולסכן את חייהם. אי אפשר. אני שירתתי בשירות קרבי, אחר כך במילואים, הרבה שנים. אתם כולכם מכירים את שדה המערכה, יושבים פה מפקדים בכירים ובכירים מאוד בצבא, מרכין ראשי בפניהם, אבל כולנו מבינים שאף חייל לא מסתער בגלל שנתנו לו כסף, תמרצו אותו, אימו עליו. חייל מסתער ומסכן חייו כי משהו פנימי מניע אותו להסתער קדימה. ולכן הפרדיגמה, הקונספציה של אי אפשר לגייס חרדים צריכה להיעלם מהעולם. מה כן לעשות? אז קודם כל, ההצעה של חברי שי פירון, שיש בה יתרונות למצב היום, היא הצעה בעייתית. למה? שוב, היא לא תיתן מענה לצעירים שהתגייסו. כי צעירים שיראו חרדים, שמסיעים בבוקר אנשים עם מוגבלויות, מסייעים פה ושם, והם שלוש שנים מהחיים שלהם, או שנתיים מהחיים שלהם, משרתים, לא ישרתו. או נכונותם לשרת, תלך ותפחת, צבאם יהיה בסכנה. ולכן הפתרון צריך להיות, קודם כל, הכרזה עקרונית על שירות צבאי לכל חייבי הגיוס של היום. כלומר, לא חרדים, אבל, לא ערבים, אבל כל שאר האוכלוסייה, גם לא יהודים וגם חרדים. ותהליך מדורג של גיוס חרדים, כאשר, ואני לא אכנס לפרטים, אני אגיש את זה לוועדה בנפרד, יש דרך לעשות את זה. והיא גם באמצעות מה שאנחנו קוראים בשפה הדיפלומטית מקלות, וגם באמצעות גזרים, כלומר, גם באמצעות סנקציות, אבל גם באמצעות הטבות. גם סנקציות אישיות וגם הטבות אישיות, אני אמחיש. בחור חרדי היום שלא מתגייס... יש לך מתווה מסודר לזה, או שזה אמירות כלליות כרגע? יש, אני אציע, אני אגיש מנייר מסודר, אני אגיש מנייר מסודר, כן, התשובה היא כן, התשובה היא כן, ואני אגיש מנייר מסודר מפורט, מנומק משפטית, למה זה עומד. אבל לא, להגיד לגייס את כולם, אז אנחנו יודעים שזה בעיה כרגע. אני, שוב. זה מאוד יפה שהגדרת את הבעיה כנכונות פנימית, ואני לא שומעת בפתרון שלך שום דבר שנותן איזשהו מענה לנכונות פנימית. העיקרון צריך להיות גיוס לכולם, גיוס שוויוני לכולם. אמירות? הדרך לתמרץ גם חרדים להתגייס היא גם באמצעות תמריצים חיוביים. כלומר, לתת לכל מתגייס תמריצים כלכליים, לא רק בזמן השירות. יש פה עניין עקרוני מהותי, זה לא עניין של כסף. אני יכול לומר, לא אמרתי, אני אומר את זה עכשיו, אני מכיר, אני רב, ישבתי שנים בישיבה, למדתי הרבה תורה, אני מעריך את ערך לימוד התורה, אני מכיר אותו, אני חושב שהוא חשוב למדינת ישראל, אבל הוא לא ערך שעומד בפני עצמו, והוא לא ערך יחיד, ואנחנו יודעים שהערכים שעומדים בפני עצמם ויחידים, אין להם קיום. כשערך התורה משתלט על כל דבר, גם על פי היהדות, זה לא בר קיום. ולכן התשובה היא, ויש מודל מפורט שמסביר איך תמריצים חיוביים יגרימו גם לחרדים להתגייס. פעם אחת תמריצים חיוביים אישיים, פעם שנייה תמריצים חיוביים מערכתיים, למשל ישיבות שבהם מספר מתגייסים יהיה גדול, יקבלו תמריץ, ומעבר לזה גם סנקציות אישיות, כלכליות ופליליות, שאני יכול להצדיק משפטית איך זה יכול לעבוד. כל זה ביחד יכול להביא בתהליך מדורג לגיוס חרדים. אני יודע, יש לי חברים חרדים, אני יושב בישיבות חרדיות ואני שומע היטב את הקולות. אבל תבינו דבר אחד, אף אחד ששנים ארוכות אמרו לו שהוא לא צריך להתגייס, לא יקום בוקר אחד והתגייס, זה פשוט לא יקרה. נכונות פנימית מתחילה קודם כל במנהיגות רוחנית ובמנהיגות פוליטית. זה נורא פשוט לקחת מאנשים זכויות שהם לא עושים את החובה שלהם. אני מבקש לסיים בנתונים, בסדר? ואחר כך אפשר לשאול שאלות. אני מבקש לסיים בנתונים. מצד אחד, אני מבוסס בנתונים, צעירים ישראלים אומרים שהנכונות שלהם ללכת להתגייס פוחתת. כלל החברה הישראלית, כולל ימין, מתנגד למודל הקיים פעם אחת. פעם שנייה, אני אומר את זה בצער, רוב מוחלט של החרדים לא מוכן להתגייס, בין אם הוא לומד תורה, בין אם הוא לא לומד תורה. ואם פעם ההסדר היה תורתם, אומנותם, היום ההסדר הוא חרדיותם, אומנותם. אם אתה חרדי, אתה פטור מגיוס. ההסדר הזה, הקונספציה הזאת צריכה להשתנות. החובה לשנות אותה זה על כולנו. הסיבה לשנות את זה ביטחון המדינה, ואם לא נשנה את זה, מודל צבא עם יקרוס, אין מודל אחר תקף, ואנחנו חלילה נעמוד בפני סיכון קיומי.